Alors, il faut montrer ce que Rashi n'est pas Gores. Donc, à la fin, il est marqué Il chetave en ma'amidin beor kevat nevela, aval ma'amidin bekevat nevela, ou bekevat shritat ovde kochavim. Alors, d'après Rashi, ce ne sera pas parce que c'est Pirsha Be'alma, mais c'est parce que Zélo nirchav migoufa. Migash Zélo migoufa. Ou bekevat kshira shien kamina trefa, vechol sheken bekevat trefa shien kamina kshira. Maïtama, Chalav Mechunaz ba Pirsha Ba'alma. Donc, Shirash Yen Kamina Trefa, la keva qui se trouve, donc, le lait qui se trouve dans son estomac, on peut l'utiliser pour fabriquer du fromage, pour transformer un autre lait en fromage. Ça, c'est d'après cette girsa. Mais Rashi n'est pas goré cette girsa parce qu'il n'est pas d'accord avec le fait que c'est Pirsha Ba'alma. Voilà. Les filles Pirouj Rashi, Kolze à Pirsha Ba'alma ou Logorsim. Logorsim, Kolze. Pirouj Rashi, Logorsim, Kolze à Pirsha Ba'alma. D'assurer les Chalab Gamour ou Lo Pirsha. Voilà, tout ce qu'il dit là, qu'il n'est pas d'accord avec le fait que c'est Pirsha Ba'alma. Voilà, Vani הייתי נוהג היתר הדנה, בלבד שלא ייתנו בחלב אחר, ותו הייתי בכך, שהייתי סבור כדמיין בעבודה זרה. Voilà, donc il n'est pas Gorès, ok. Alors maintenant on va voir vite fait un Rambam très important qui dit que Khatira Royalit Kabed, même si c'est Issour des Ivrehem, c'est Issour, alors c'est où? Bon, ça on l'a fait. 16 halakha 6. 16 halakha 6. Mais alors c'est 16 halakha 6. Halakha 6, voilà. מכין חתיכה שנבלה או של בשר במוחי או עוף או דג טמאים שניתבו בכמה אלפים חתיכות הכל אסור עד שיגביעו אותו חתיכה. וכך יישאר השאר ב-60. שאם לא יגביע הרי הדבר אסור עומד ולא נשתנה והחתיכה חשובה אצל שערים מתכבד בו לפני אורחים. והדין בחתיכה של בשר בחלב או של חולין שנשחטו באזהרה שהרי הן אסורים מדבריהם בהניה כמו שהתבאר בהלכות שחיטה אוסרים בכל שהן עד שיגביע אותן. וכן גיד אנשי שנתבשל עם מגידין או עם הבשר בזמן שמכירו מהגביע והשאר מותר שני מגידים נותן טעם ואם אינו מכירו הכל אסור מפני שהוא בריאה בפני עצמה הרי חשוב ועושה בחשוב. Donc on voit d'après le Rambam que Khaticha Roya Litkabed, même si c'est assur que de Rabbanan, c'est Khaticha Roya Litkabed. Bon, maintenant on va enfin pouvoir faire ce long taz qu'on voulait faire déjà hier qui parle de Mahamid, même si c'est pas notre Siman Pesaïn, mais ça parle longuement de Mahamid, donc on va le faire maintenant. Donc là, le Shulchan Aruch dit En ladin Khaticha Roya Litkabed Eleim Ken Yesura Mahmat Atzma Kegon Nevela ou Basar Bechalav, אבל אם נאסרה מחמת שקיבלה טעם מאיסור ולא יהיה ב-60 לבטלו, אפילו למי שסובר חתיכה עצמה נעשית נבלה, אין לדין חתיכה ראויה להתקבל. Alors on a un lontaz qui est très important. ובשר וחלב, לפי ששניהם נעשו גוף אחד, voilà. מחמת שקיבלה טעם, דעה אין הבלוע ראוי להתקבל, מכוח זה כתב בדרכי משה בתורת חטאת כלל מם, דגבינה שהוא עמדה בחלב טרפה שנתערבה, דלא אבי חתיכה ראוי להתקבל. Alors on va tout de suite ce תורת חטאת כלל מם. Alors, דין בית. כתב הטור. ודווקא שאיסור החתיכה מחמת עצמה, אבל אם נאסרה מחמת שקיבלה טעם מחמת איסור ולא היה בו 60 לבטלה, אפילו למי שסובר שנחשבה כנבלה, אין לה דין חתיכה ראויה להתכבד, שלא נאסרה לה מחמת טעם שקיבלה. עד כאן לשונו. וכן כתב השערי דבורה והראש.
והתוספות בפרק גיד הנשי, והוא הסכמת הפוסקים. ודלא כי איסור והיתר ארוך כלל כ"ה דין ה' בגבינה שהועמדה בחלב טרפה, חשוב חתיכה ראויה להתכבד. C'est-à-dire que le hegel, le petit veau, il a donc tété de sa mère qui est une tréfa, donc le khalav qui se trouve dans sa caillette du khalav tréfa, et on a utilisé cette kevat tréfa pour faire du fromage, c'est-à-dire pour transformer un autre lait en fromage. Et bien là, bizarrement, le Issur Ve'eter, il dit que cet autre lait qui est à la base khalav kasher, qui s'est transformé en fromage grâce à la Renette, comment on dit en français? Bon, grâce à cette keva trefa, bien que c'était à la base un lait kasher, donc il ne va pas être assour marmatatzmo. Lorsqu'il va devenir givna, il ne va pas devenir assour marmatatzmo. Il y a la marmat akeba chez Midouba. Malgré tout, le Issur Ve'eter considère ça comme chaticha roulé et kabed, même si Bémet c'est pas assour marmatatzmo. Alors on va voir le Issur Ve'eter dans les mots. Veze Eino, il n'est pas d'accord, le Issur Ve'eter, de En Issuro marmatatzmo. כמו שנדבר לעיל, כלל בסימן ל"ב. יום מאוחר מפרק בהתחלת עבודה זרה דחתיכת בשר שנאסרה מבליעת חלב מקרי גוף האיסור ואינו בטל, אם היא ראויה להתכבד, וכן כתבו השערים. כתב הרמב"ם בפרק ט"ז מהלכות מאכלות אסורות, דאף חתיכה שאינה אסור רק מדי רבנן, אם היא ראויה להתכבד, אינה בטלה. Donc c'est ce qu'on vient de voir. Ah, c'est à la 5. D'où le Rambam que je viens de voir à l'instant. C'est Milchot Amachalot Asurot. À la 5. Et c'est à la 6 en fait. Ouais. Ok, donc ça on a vu, donc ça va. Alors, donc on va voir ce Issur Ve'eter, donc qui est très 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 important. Ok, donc ok, alors on va voir tout de suite ce Issur Ve'eter. Klal Kaf He Din He. Klal Kaf He Din He. Voilà. ראוי להתכבד כיצד, אפילו רק חתיכת בשר של טרפה, או נבלה, או מבהמה טמאה וחתיכת עוף ודג טמא, שהיה גדולה וראויה להתכבד חשוב כבריה ואינו מתבטל אפילו באלף, וכן פסק הראש, ואכן ההגינן ולא קיימלן קירי ורעבן דמקלין ומפרש בסמק בספר התחומה, שהיינו אם תתבטל תוך היתר תהיה אז ראויה לאורח ישראל. ולכך אפילו דבר האסור בהנאה, כגון בשר בחלב, קרוי שפיר הראוי להתכבד. וכן אפילו רק חצי או רביעית, או פחות מרביעית, גבינה מבהמה טרפה. אם יש בה כל כך שהיא ראויה להתכבד לפני אורח, אפילו באלף לא בטל, כדאיתה במרדכי בפרק כל הבשר. Donc là-bas on avait vu donc que la keva avait été assoura à cause, enfin la keva c'est-à-dire le lait, était assoura à cause de dakin, basara dakin. Et donc, bien que le lait qu'on avait voulu transformer en fromage était totalement kasher, et bien malgré tout, lorsqu'il dit un fromage, on le considère comme chaticha royalit kabed et asura, et royalit kabed, bien qu'à la base elle n'était pas asura marmatatzma, elle est marmat à gvina, et la marmat à pirsha shishtamshu bishvil la'amidota. Et donc là-bas on parlait que c'était assour, c'est-à-dire que Nimlach ou Nichbash ima dakin, sinon il n'y a aucun issour. C'est Betsonen, donc ça s'appelle pas qu'il était Mahamid Beissour. Bon. Donc voilà. Vechen afilu rak khatsi ou réveillé au pachot mervid gvina me behema trefa. Mish bakar shiruya litkabel ifne orach afilu beel afilu batik idita bemordechi perikol abasa mitchubat arash. Shma gvinot chashuvim raoui litkabel ifne oruchim. כל שכן אם הוא שלם דבי דרכו לימנות, אפילו גבינה שהוא עמד בקיבה הנאסר מבשר, חשוב הרש שאין בטל לעולם. Bien qu'à la base,
le lait qui est devenu gvina était totalement cachère. חשוב הרש שאין בטל לעולם והיינו מטעם לבשר וחלב וכאיסור מגופו כדי איתה לקמן ואף על גב שבשר וחלב בעלמה בטיל 160 אחר שהוא חריב ונעשה לטעם לא בטיל כדי איתה לקמן. C'est comme le séor quoi, comme le séor qu'on utilise pour faire du pain כדי איתה לקמן. ואפילו סתם גבינות של גוי ואף על פי שאין איסור אלא על ידי בליעה ושמע מטעם דמאחר שאסרו חכמים אף כל סתם גבינות מחמת חשש איסור שיש בקצת וגם תחילת עשייתם על ידי האיסור. Le début de la fabrication de ce fromage a commencé en mettant cette kebat issour, donc avec enolad beisouro. Et c'est pour ça que c'est vrai que le khalab à la base était caché, mais le gvina depuis le début de sa fabrication il s'est fait grâce à quelque chose de assour. Donc c'est vrai que c'est pas mahmat atzmo, c'est pas mahmat achalav, mais malgré tout, étant donné que dès le début de la agbana, dès le début de la dès le début de la coagulation du lait, dès le début de la formation du fromage, ça a été depuis le début beissour, puisque ça se fait avec une chymosine de issour. Donc même si c'est pas mahmat atzmo, malgré tout, mais c'est vrai que le lait non, tant qu'il est lait il est pas interdit, mais la gvina oui, même si c'est pas mahmat atzma, c'est considéré comme khatira ou le kabed et asura avec enolad beisour, donc c'est très très important. Avec enolad beisour. Ah oui, c'est très mal fait là. avec enolad beisuro, וכתב הראש אפילו אם העוף בנוצתה והבהמה בהורה ובצמרה מקרה שפירא ולהתכבד. Le sma qui dit que non, הנוצה זה מעכב, וכל דבר הראוי לתקן בו על ידי מליחה בין על ידי הסרת שערות או נוצות או בישול בעניין שתי אז ראוי ליתן לפני אורחים נכבדים בלי צירוף תפלים כגבנה כראוי שפירא תחת ראוי להתכבד, ולכמרנן ראוי להתכבד אלא לשיעורה שתי גדולה וראוי לכבד בה אורח לשיתבשל. Donc la Fouquet, Aréa, Aritba, Ramban, Ameiri. Bon. Alors, donc, on peut continuer maintenant. Donc, le Taz. Voilà. תורת חטאת כלם דגבינה שהוא עמד בחלב טרפה שנתערב דלא אבי חתיכה ראויה להתכבד שהאיסור בבלואה הוא ולא כאיסור בהיתר כלל כ"ה דין ה' שהחמיר גם בגבינה זו מטעם דאבי כנולדה באיסור, comme on l'a vu. ומורי חמי ז"ל תמה על הרב רמה, הוא תמה, הוא מתפלא על התורת חטאת. שהרי פסק שם בכלל מ"ג בגבינה של עובד כוכבים דלא המענים סקסגה כבן דה איסור מגופה. Alors d'abord on va voir ce klal mem gimel, donc ça je l'ai bien mis en évidence. Alors c'est où? Voilà. Alors. Ah oui, non mais c'est pas ça. Voilà, c'est ça. וכתב ויש אומרים דאפילו בסקסקה על ידי תערובת אין להתאים בדברים החשובים איך ידי מענה לאו חשיבותה דלא בתלה אפילו באלף
Maneleu nami l'ignan shelo batel besexeka. ולא נעירה דסקסקה מותר בכל האיסורים אפילו בעבודה זרה, עד כאן ישנו. כתב באיסור והיתר הארוך, דכן נוהגים להתיר כל איסור על ידי סקסקה. חוץ מדבר שיש לו מתירין. עד כאן ישנו. וכתב עוד בארוך כלל כ"ו, דגבינות של הקום, אף על פי שעיקר איסור אינה להם מדברי סופרים, זה כל זה ספק שמעידו בהרכבת נבלה, שאסרו מכוח ספק, שמה נתערב בו חלב טמא, en fait il y a plusieurs טעמים qui ont été donnés, שמה נתערב בו חלב טמא, שמה העמידו בקבת נבלה, באור קבת נבלה, שמה משכו עם שומן של חזיר, toutes sortes de ta'amim qui sont apportés en fait ici dans le tour Siman Kouf Tel Vav. Donc גבינות הגויים אסורות ומפרש בהגמרא כמה טעמים, מפני שמעמידים אותה באור כבת נבלה, מפני שטחין בשומן חזיר, משערבים בה חלב טמא, אף על פי שאין החלב הטמא נקפא, אחרי שינן שמה יישאר ממנו מעט בין נקביה. אז on a déjà vu ce Rambam. Alors. כפי שעיקר איסור אינו להם מדברי סופרים, מחמת ספק, שאיסור מכוח ספק, parce que des fois on peut être ma'amid avec des prachim, comme dit le... Je me rappelle plus du mot français pour dire ce qu'on utilise pour faire fabriquer le fromage. שמה להתערב בו חלב טמא. מכל מקום חשוב כגופו של איסור. חשיב כגופו של איסור. Donc là, c'est pas מחמת... Donc là, le Torah Tratat, il est modé que c'est איסור מחמת עצמו, לא מחמת דבר אחר. חשוב כגופו של איסור ודאי, ואם יתערב באחרים, אינו ניתן מטעם סקסקה לומר שמה לא נתערב דבר טמא. ואם תמצא לומר נתערב, אינו זה שאוכל. Alors là, le מנחת יעקב, כגופו של איסור משמע דחשיב כגופו של איסור, וישאר בו דין חתיכה ראוי להתכבד, וזה שכתב. ואם נתערב באחרים אינו ניתר, ואינו נשאר נתערב ברוב כשרים. כל זה תיקרב לפי מה שפירש לעיל. לדעת האיסור והיתר דגבינה של קוטים יקרי איסור מגופו. לכן שהיה לגבי דין חתיכה ראוי להתכבד, שכל באמת, אבל באמת הרב שפסק לעיל דגבינה מקרי איסור בלוע, אם כן הבדליקה סקסקה בטל כדין דבר, כל דבר יבש זה בטל ברוב, ממינו. ועד הכתב והעתיק הרב בדברי איסור והיתר אינו ללמוד ממנו שספק שמה לא נתערב בו דבר טמא לא מקרה ספק כלל. כתב ואיסור והיתר לידיעה. Ok. Donc, alors il s'intéresse à ce mot. Alors on va voir ce bar tout de suite. Il reste plus beaucoup de temps. Alors il est où? Là. La page qui tourne, non, c'est pas très... Alors il est là. כתב איסור והיתר ארוך כלל כ"ה דין דחתיכה רגלי להתכוון עם קיבלתה מאיסור בטלה אלא דגבינה של גויים כתב שאינה בטלה וזה שנו אפילו סתם גבינה של גויים אף על פי שאין איסורן אלא מחמת בליה ושמה מטעם דמאחר שאסרו חכמים כל סתם גבינות מחמת חשש איסור שיש בקצתם וגם תחילת עשייתן על ידי איסור avec une note באיסור. C'est pour ça que c'est considéré comme חתיכה רגלי להתכבד. כאן ישנו ומהרמה בתורת חטאת כלל מ"ה דין ב' דחה דבריו יש לתמוד לכלל מ"ג דין ז' הביא מהרמה ספרה זו בשמו דגבינות של גוי avec גופו של איסור ואינו ניתן מטעם סקסקה. Alors il se contredit le רמה ולכן נראה כדברי האיסור והיתר הארוך דגבינה של גויים כשהיא חשובה ראויה להתכבד אין הבטלה il est d'accord avec l'isur והיתר le בר est d'accord avec l'isur והיתר מיון חתיכת בשר כשרה שלא נמלכה ונתערבה בטלה כיוון דאין איסורה למחמת דם שניולה בה וכן כתב איסור והיתר. Ok. Bien vérifier que c'était din zain. car איסור אינו la minus.
חשוב כגופו של איסור. Alors c'est... Ouais, c'est Zayn, c'est ça. Ok. Alors maintenant, le Taz. Voilà, donc alors le bar il imite palais sur la stira l'Ichoran dans le Torah Tratat. Omiko arze pasak gam kan qui surveter d'avoir royal et kebet. Velinire omer ataz. Desham meire migvina shelovet kochavim shesh bachsha shenitarev bachalav tame. Velo ayasham bitul berov kshirim. וכמשמען דליין סקספקה יחמירו בה מטעם דאף על פי שנאסרו כל הגבינות עובדי כוכבים מספק, מקרי ודאי איסור כיוון שחכמים אסרו מתחילה מכוח ספק דאורייתא, parce que peut-être que אולי יש חלב טמאה, אולי נמלח באורה של קיבת נבלה, donc c'est איסור דאורייתא, qui va באיסור ותך לקבה וראשו, comme on a déjà vu. וזהו שקורא אותו איסור מגופו, כלומר איסור ודאי, ואין לו היתר מכוח ספקה, לאילו מכוח ספק אחד פשיטה שאסור, אף על גב שהוא מדרבנן, כיוון ששם טעמה לחשינן שנתערב בחלב טמא והוא ספק דאורייתא. אפילו מצד ספק ספקה אינו מותר, הספק הראשון נחשב לוודאי, כיוון שעיקר איסור דרבנן בזה avait במקום ספק דאורייתא ולא דיבר שם כלל מראוי להתכבד. אבל אחד המראה שהוא עמד בחלב טרפה. מה זה כאן? Parce que כלל même, il parle de הוא עמד בחלב. כלל même, il parle de חלב טרפה. Voilà, c'est différent. Pourquoi c'est différent? Migvinash ou Amda Bechalaf Trefa. Alors que même l'email, il parle de. Peut-être qu'ils ont mis Bechalaf Tami. Qui goufou chez l'Issour Vadaï. T'arrives à Chimeno, il t'a mis ce que l'on a. Shemanu t'arrive d'avoir Tami. Alors on va voir ce qu'il dit. Mais alors même Trefa, c'est goufou chez l'Issour. Quelle différence Trefa au Tami? אפילו מצד ספקה אינו מותר, הספק הראשון נחשב לוודאי, כיוון שעיקר איסור דרבנן בזה הוא במקום ספק דאורייתא, ולא דיבר שם כלל מראוי להתכבד. אבל האחד המעריך שהוא עמד בחלב דחיפה ונתערב ברוב, דהיינו שראוי להתיר מצד בטל ברוב כשר. pourquoi ici c'est בטל ברוב? אלא שאתה בטל לאסור מצד ראוי להתכבד. Quelle différence? Je comprends pas pourquoi בטריפה on peut parler de Raoulit Kabed, mais Tamé, on peut pas parler de Raoulit Kabed, je comprends pas. Mazen Yomer Kivan, Shaya Baloua, Deinu She'enba Tarovet Khalaf Trefa, Issour et là où Amdabo, Alken, Lo Averak Baloua, ou Batil, comme Shidber Besamou, Chilukze, Ben Muhammad Be Khalaf Trefa, ou Nitarev Sham Khalaf Trefa. Rachal, Katav Perek, parce que Shama ou Ahmad Be Khalaf Trefa. Alors que dans même guillemets il parle de Nitarev, mais Goufo, Khalav Tmea. Donc c'est différent. Virachal Katav, Perek Kolabasar, Siman Memchet. Mais c'est la chaîne à Mordechai, Beshem Rabbeinu Shimshon, Rabbi Abraham. Mais Yodeaim Gvinot Rashuvim Khatira Royal Kabed, comme on l'a déjà vu dans le Mordechai, Velin Yeri de Bevadai, En Sham Khatira Royal Kabed. נופל על גבינות דאי מלאכה אינה חשובה, ואף יביישה שחשובה בזמננו מכל מקום, אינם חשובים כל כך לאכול בה כדי שבעה, שהיא קשה לגוף ובפרט מאחר שכמה בני אדם אין אוכלים אותה. אפילו על ידי הדחק עד כאן לשונו. ולא נראה לעניות דעתי דבריו דעה אמרינן בפרק רבי אליעזר דמילה גבינה אפילו בת יומה מעלה. וכן כתב בתורת הבית הארוך לעניין גבינה שנעשה מבהמת טרפה עתיקה בית יוסף בסימן כ"א. דגבינה וראוי להתכבד, וכן פירש הרמה בסימן פ"א. מכל מקום דווקא שם
דאיסור מחמת עצמו, דעה נתערב שם חלב מבהמה טרפה, והווה בלוע ראוי להתכבד. אבל בגבינה בלועה מאיסור שזכרנו מכוח שהוא עמד בחלב טרפה, לעיל דברי התורת חטאת נכונים, דלא הביא חתיכה ראויה להתכבד. לכן באיסור תערובת חלב תמי גם כן ואינה ראויה להתכבד. דה כתב הטור בסימן קט"ו בטעם איסור גבינות של עובדי כוכבים qu'on vient de voir, שמה ירבו בה חלב תמי, ואף על פי שאין חלב תמי נקבה, חשינן שמה יישאר ממנו מעט בין נקביה. Donc ils ont utilisé ce חלב תמי pour être מעמיד. עד כאן יש לנו וזה פשוט. Ils l'ont mélangé au חלב de la caillette pour être מעמיד. וזה פשוט שאין שייך באותה חלב שבין הנקבים ראוי להתכבד, כיוון שאין גוף הגבינה נעשית ממנה. מה שאין כן בתערובת חלב טרפה. מכל מקום, זכר בתורת חטאת כלל מ"ג שמה להתערב בחלב טמא, ולא מעני ספק. ולא זכר שם מעניין שהיא ראויה להתכבד, כי זה לא ראוי להתכבד. לעניין שלא יועיל לו ביטול ברוב, כי בזה היה ודאי בטל, אם יש רוב, כיוון שאינו אלא כמו בלוע. מכל מקום נראה לי סתם גבינה של עובד כוכבים, שנתערבה בין הקשרות חשיבנן לאיסור בלוע ובטלה, ולא אמרינן דייתיה מחלב בהמה טרפה. דבתר רוב הצנן ורוב בהמות כשרות, וראיה מדייתה הרבה טעמים בפרק אין מעמידים, למה אסרו גבינות הגויים, כמו שהביא בית יוסף בסימן קט"ו, ולא זכר טעם זה דנעשה מטרפה, אלא שמה ירבו בה חלב טמא, וזה לא וראויה להתכבד. למה זה לא ראוי להתכבד? ודינו כמו איסור בלוע, שזכרנו, אכן טעם אחד חשב שם שמעמידין אותה בעור כבת נבלה, ומכבר זה יש לדין ראויה להתכבד. איסור בשר וחלב יש כאן, mais je vois pas le rapport avec bassa et khalab là. Là-bas c'est justement à cause de איסור נבלה, c'est pas à cause de איסור בשר וחלב, j'ai pas compris. הקים במקום שידוע שאין מעמידים באור כבת נבלה, לא הביא חתיכה ראויה להתכבד. Bon, maintenant להגעה du נקודות הכסף. Donc là, ולנראה. כל מה שכתב בעוד זה ליתא, באמת דברי התורת חטאת תמוהים, הוא סותר את עצמו, ודברי הבח נכונים, שהוא אמר שכמו האיסור והיתר, שזה חתיכה ראויה להתכבד, וכמו שכתב בספרי, וזה תורת חטאת כלל מ' דין ב' הביא לשון הטור, דאין לה דין חתיכה ראויה להתכבד, אחר כך איסורה מחמת עצמה. וכתב על זה וכן כתב שערי דבורה והתוספות והראש פרק ג' הנשיב הוא הסכמת הפוסקים ידעו כאיסור והיתר כלל קווי בגבינה שהוא עמדה בחלב טרפה, דחשיב חתיכה ראויה להתכבד, עד כאן ישונו. וזה אינו דעה אין איסור מחמת עצמו, עד כאן ישון תורת חטאת. וכן כתב בדרכי משה ותימה דע באיסור והיתר גופי, שם פסק כי הטור והפוסקים אלא דכתב שם דין חמישי, וזה לשונו אפילו דבר אסור בהנאה כגון בשר וחלב כרי שפיר חתיכה להתכבד, וכן אפילו רק חצי או רביעית או פחות מרביעית גבינה מבהמה טרפה, אם יש בל כל כך שהיא ראויה להתכבד לפני האורחים, אפילו באלף לא בצי כדאיתא בדומר דכי בפרק כל הבשר מתשובת רש, ואפילו גבינה שהוא עמדה בקיבה הנעשה מבשר וחלב חשוך מטעם בשר וחלב ונמי איסור בגופו, כדי לקמן אפילו סתם גבינות של גויים, אף על פי שאין איסור אלא על ידי בליעה, שמה מאחר שאסרו חכמים על כל סתם גבינות מחמת חשש איסור שיש בקצתם, לכן תחילת הסיום על ידי איסור, אבל נולד באיסור. כאן יש לנו הרי דלא אסר אלא גבינה שנעשה מחלב בהמה טרפה או גבינה, הוא מחלק דף על גבי דקאים אלן דצריך שיהיה איסור מחמת עצמו, הכל אסור. ודוחק כלומר דמשמע לרמה, דמקום מקום אין סברה לחלק, דמתוך לשונו משמע שהביא עם הסכמת הפוסקים וכתב דלא כאיסור והיתר. ואם כן הביא לי להזכיר בסימי תורת חטאת. לכן לא ירדתי לסוף דעת הרב בזה, וכל מה שכתב האיסור והיתר נראה בעיניי עיקר להלכה. אז כאן יש, והנה נתבהר לך שכתב בעוד זה לא הועיל כלום ליישב דברי תורת חטאת. גם מה שמשתמש ברד,